לקחתי קורס בקריאה מהירה. קראתי את מלחמה ושלום. זה על רוסיה. על רוסיה, מה? בוא סרדיני, לפני שהוא ייתן עוד אחת. רוסיה. שבוע שעבר שלמה ארצי זייף, השבוע. תגיד, בעד מי אתה? הולנד או צרפת? תנחש. האצטדיון מלא עד אפס מקום, הכל ערוך ומוכן כאן לפתיחת המשחק החשוב כל כך, משחק הגמר בין שתי הנבחרות הטובות ביותר, צרפת מול הולנד, הולנד עם החולצות הכתומות והתלבושת המוכרת כל כך, פותחת במשחק ותוקפת את השער שמימין. כנראה סוף סוף לתפקידו כקשר רשמי, כחצי חלוץ, מה שהוא רוצה. כמה את? נוטובסקי, מה העניינים? תשמע, יוחנן, אנחנו... תשמע, אנחנו נתקענו פה עם אוטו של הקיבוץ, אנחנו במועצת הכותנה. חשבנו למה שלא נראה את המשחק אצל בית הלחמי. אני בדיוק צריך לצאת, לזוז נו, יאללה, אבל אם הקאט שלה בית הלחמי, תן לראות את המשחק. תראו, שבוע הבא, שבועות טקס הביקורים, אני אהיה בקיבוץ. מה אתם אומרים? רגע, אתה עוד על הקולטיבטור? גם עוד. קומביין. קידום, יופי, מצוין. אז שבוע הבא? בית הלחמי נהיית עיר נקמניאק. שבוע הבא, זידן כבר יוצא קדימה, סיבוב מצוין של ג'ורקף, פדרון, זידן רוצה את הכדור, בוחר דשם, מסדר לזידן מצב מצוין, זידן עם ההשתתפות, רוצה את זה לג'ורקף, וונדרסאר מציל! איזו הצלה גדולה של וונדרסאר מול יורי ג'ורקף! יוחנן! אתה לא יכול להיות ארוכה, אנחנו יודעים שאתה שם. שקט ידיך על ראשך. לחדש, יוחנן! תנחש מתקבלה את צפרירים? איזה צפרירים? זו רק הסדרה הקומית הכי מצליחה בארץ, אוטיסט. מה תעשי שם? אני לא יכולה לשחק את הראשית בקהל כל העונה הקרובה, אבל $350 לפרק, הם אפילו לא ראש. מי משלם ככה בכלל בשביל צחוק? משוגעים האלה, יכול להיות במצב טוב, הנה הבעיטה, הכדור הזה נעזק, זה עדיין לא נגמר. אז הצרפתי רובי סידוף יכול להגיע לתוך הרחבה, אבל שוב הצרפתי שם במקום מוצאים את ההתקפה הזאת של ההולנדים. מה שלומך? טוב. כן. למישהו פה יש טלוויזיה חדשה. זה רק עד מחר. אני מקווה שגם החולצה. צפרים עולה המוקר, צפרים עולה ביוקר, צפרים יהיו לך, צפרים לכל המשפחה, צפרים. למה לא הלכת להצגה? הלכתי. הגיעו פחות מ-30 אנשים, אז ביטלו. אתה לא הקוף היחיד שרואה כדורגל. תגיד, מישהו מהדפקטים האלה כבר קרא לגו? דקה, אומרים דקה. סלי, תשמעי, אני... קראתי בעיתון סקר ש70% מהשחקנים לא שם דאודורנט. אתה קולט הסירחון, לא שם דאודורנט. תן! ויוחנן בית הלחמי בשיא אישי חדש, סגרנו חודש. אבל מי היה מאמין שהכדור הזה יעשה את דרכו מחוץ למסגרת הצרפתית? הזדמנות פנטסטית בהולנדים במשחק הזה, קשה להכיר את ההחמצה הזאת של קלייבר. את וונדרסאר, השוער ההולנדי, לא היה שום סיכוי מול
סליחה, אפשר לקבל כאן קצת פרטיות? אם לא אכפת לך? אדוני, אני ביקשתי ממך. אני חייב לראות את זה לבד. אני ביקשתי ממך. מה, אתה דביל? אתה אדם מאוד מוזר. מאוד. סליחה, אני מצטער, זה פשוט ש... זה פשוט שמה? סתם התפרצתי, אני מצטער. התפרצת. זה משהו יותר עמוק, נכון? די, תעזבי, את לא תביני. למה שאני לא אבין? לא כמו כל המפגרות שהיו פה לפניי. למה לא יכולת ללכת לחברות שלך או להורים שלך? צריכה להיות הרבה יותר פשוט, לא? למה אתה לא יכולת ללכת להורים שלך? זה רק חצי שעה נסיעה מכאן, ואבא שלך בטוח רואה את המשחק. זה בדיוק העניין. תצעק עליי, אני כוסית, לא חירשת. טוב, תסתגר לך עם הצרות שלך, לא רוצה, לא צריך. זה היה בגמר של 78. זה היה בגמר של 78. ארגנטינה נגד הולנד, הגמר שכולם חיכו לו. הייתי קצת מצונן באותו יום, ואמא החליטה שיש לי חום. 36-9. אתה נשאר בבית. תפסיק לעשות תרגילים, זה בסך הכל משחק כדורגל. אתה יכול לראות את זה ברדיו. Let the child go. Stop making a big inyan about it. It's just a little tsinoon, that's all. אבא ואמא התווכחו, ובסוף הגיעו לפשרה שמותר לי ללכת בתנאי שאני מתלבש חם. 200 meters, you'll be בסדר. All right, I don't care, it's your אחריות. באותה תקופה לא היו בקיבוץ טלוויזיות בבתים. זה נחשב לקפיטליסטי ואנטי-חברתי. וחוץ ממשפחת סילוני שכולם ידעו שהם מחביאים מכשיר בארון משקאות, כולנו היינו רואים טלוויזיה במקלטים. לאבא היה מנהג קבוע. עם כניסתו הוא היה נוהג לגשת לטלוויזיה ולכוון אותה. ווליום, קונטרסטים, תחנה. הוא הסתכל על המסך וכולם התפללו שהפעם הטקס יהיה קצר. ואז בפעם הראשונה שאני זוכר, אבא נראה מרוצה. טלוויזיה נראית טוב. אף אחד לא שיחקה בזה? אבא התיישב בין צורי רז שחשב שהוא ג'יי.אר יואינג וישן בשרשרת, וחוכר הארגנטינאי איתו התווכח על רמת הכדורגל והבשר הנחותים בארצו. רגל ולא יודעים לעשות בשר הרי. 5 הדקות הראשונות נראו מבטיחות. ההולנדים תקפו גלים את השער של ארגנטינה, וגול נראה רק עניין של זמן. ואז זה קרה. הבחנתי שמסביב לשחקנים רצה הילה קטנטנה בדמותם, כפילות שאף אחד לא הרגיש בה, חוץ מאבא. בזמן שאריאן השאיר את ונדר קרקוף לבד מול השוער הארגנטינאי, הוא קם.
אחרי הגול היה שקט. ידעתי בדיוק על מה תהיה השיחה על המדרכות בימים הקרובים. לעולם אזכר כבן של מי שדפק לכל הקיבוץ את הגמר של 78. איפה המעיל? תפסיק לעשות תבינו. זאת הייתה הפעם האחרונה שראיתי טלוויזיה עם עוד אנשים. 20 שנה לא ראית טלוויזיה עם עוד אנשים? 18, אני בקושי רואה, רק שיש מלחמה או משחק חשוב. מה כבר יותר פשוט מלנסות פעם? אני לא יכול. הלו, מה כבר יכול לקרות? לא יודע. אני לא יכול. יש דברים שאני יודע שאני לא אעשה בחיים, וזה בסדר. אני יודע שטונה יכולה להיות אימא, וביאליק, וצ'רניחובסקי. תתעורר, פנת. אני רואה טלוויזיה, ואם אתה רוצה להיות איתי... תתקשר אליי שתתבגר. סלית. אתה אדם מאוד מוזר. מאוד. מאוד. אבל שההולנדים מפסידים. טוב, יש לי חבר שלא יכול לראות טלוויזיה עם עוד אנשים. לא כמו שסטיבי וונדר לא יכול לראות טלוויזיה. זה לא שהוא עיוור, סתם דפוק. עכשיו מה? הבן אדם קרוע על כדורגל, אני מתכוון ממש קרוע, מאלה שאפילו בלוויה של סבתא שלהם, אתם מכירים כאלה שבלוויה של סבתא שלהם מביאים טלוויזיה קטנה ורואים הדקה ה-91? והנה מגיע המונדיאל, והחבר שלי עושה את כל הסידורים כדי לראות את המשחק לבד, אפילו שוכר טלוויזיה ושולח את החברה שלו לאיזה הצגה, הוא קונה לה כרטיס לאיזה הצגה מפגרת, כדי שהיא לא תשב איתו לראות את המשחק בעצמו, לבד, זה נראה עם עצמו. מה אני אעשה? דפוק.
Bye.